אני חולה נפש. טוב, כאילו, זה שלא יאללה. אתה תפתח עליי? מי אתה חושב? אני לא יודע מה לעשות, זה לא מעניין אותי, אני אמרתי, וגם לא קיבלתי את הדברים שלי אליה. ישבו פה אנשים, אמרתי, אנשים יכולים לבזבז כספים יותר מאחרים. מצב עובדתי, לא אמרתי למי, כמה, איך ולמה. מי שקפץ והתחיל לבזבז את העניין, כנראה שלראש הגנה פה היה טובה. כנראה שלא בוא נשאר את עצמה. שיזכה בפרס הזה, זה ברור שזה קחוי. לא, זה לא ברור בכלל. ידחולים רק מוצאים כסף, זה לא ברור, יעל. זה לא ברור בכלל. היא התפוצצה על המשחק, על משפט אחד שאמרתי שיש כאלה שיכולים יותר לעשות הכל לאחרים. עובדתי, יש כאלה פה, שיכולים יותר לאחרים לאשר סיגריה, אבל זה התפוצצה. על ראש הגנה, בוא היה טובה. יעל, אני לא זכאי להגיד לאנשים, יעל, אני לא זכאי להגיד לאנשים מי יש כמה וכמה יש לאנשים אחרים. כל מה שאמרתי, שהוא אומר, יש אנשים שיכולים לאשר סיגריה, בוא יש אנשים שיכולים לעשות את זה לאשר סיגריה ויותר מזה. אז זה התפוצצה, למה כי יותר לדעת בפנים שאני יכולה לעשות כספים, לא עשה שום דבר. אבל היא אמרה, לא השיקול שלי, אז זה התפוצצה. אבל רגע, איפה יש שתיים? אתה חייב לקצות מיטה. לא, יש לה שאלה, יש לה שטח שלה. יש לה זה שאלה. מקלחת שלה. זה המקלחת שלה. כן, אבל היא אמרה את זה מראש. כאילו שזה שבוע הבא, לא חשוב. כאילו שמישהו שבסוף ישבר ולאכול אותיות ולחץ ויגע לתחות, זה לא חשוב. עכשיו, אני לא אמרתי מי ספציפי, היא תופסה, היא יודעת למה היא תופסה. לא עכשיו היא תופסה, נכון? אבל זה ששום לב לרצות את הפרס. אבל היא רוצה את הפרס. היא אמרה את זה מההתחלה, אבל שהיא רוצה את הפרס.